השאלה היא, איך אני יכול לעשות משהו לעצמי? תסביר. כי נגיד אני עושה כבר בדברים לגוף שלי נגיד. זה לא לעצמי באמת. איך אתה יכול לעשות משהו עבור עצמך? כי אם אתה עושה לגוף, זה לא לעצמך, זה לגוף. תשובה, דבר ראשון אתה צריך להבין מה אתה רוצה. אם תבין מה אתה רוצה, אולי אתה יכול לעשות משהו עבור עצמך. אתה לא יכול לעשות שום דבר עבור עצמך אם אתה עוד לא מבין מי אתה ומה אתה רוצה. וכמו שאתה שואל אותי, מה אני יכול לעשות בשבילה? דומה. אתה צריך להבין מה היא רוצה בכלל. מי זאת ומה היא רוצה? אבל אם אתה עוד לא יודע מה היא רוצה, איך אתה יכול לעשות בשבילה משהו? אם אתה עוד לא יודע מה אתה רוצה, אתה יודע? מה? קודם כל. אז אתה רוצה אותם? אם כן, אז תעשה אותם. לא, לא, לא. מה? לדוגמה, רוצה לאכול, נכון? אז תוכל. אתה אומר, לא, אבל זה לא אני רוצה, זה הגוף שלי רוצה. אז מה אתה רוצה? אז השלב הראשון, תתחיל בלבדוק מה אתה רוצה. הבנו? כן, על זה? יש משהו שכדאי לרצות? כן. להבין מה זה רצון. אוקיי, רצון בא מתחושת חיסרון. להבין מה זה תחושת חיסרון. בגלל ההבדל. להבין מה ההבדל הזה. מאיפה הוא הגיע לפה ההבדל הזה. למה התודעה מבדילה בין דבר לדבר? כן, כן, כן. אם כבר כדאי, אם כבר להשקיע את המשאבים בלרדוף אחרי רצון, אז תרדפי אחרי השורש של הרצונות. אחרי השורש של הרצונות זה בהפרדה, שהמוח מפדיל בין דבר לדבר. שם אז הוא יוצר לך תחושה של חיסרון ואתה מתחיל לרוץ. השאלה היא הבסיסית, למה אני מפדיל? למה אני מפדיל בין דבר לדבר? אם כבר נרצות משהו, אם אתה כבר רץ, אתה כבר מזיע, אתה כבר מתאמץ, אתה כבר סובל, תלך לכיוון של המקום שלנו בא הסבל, המקום שמנו בא ההבדל בין הרצון לרצון, בין הדבר לדבר. כי זה יביא אותך החוצה. הרצון מבטיל או השכל מבטיל? הוא אותו אחד. כשיש רצון יש שכל, כשיש שכל יש רצון. אין רצון בלי שכל, אין שכל בלי רצון. שניים ביחד מבטילים. כשאתה אומר הנה כיסא, אתה יודע מה אומר את זה? כשאתה אומר הנה כיסא, מי אומר את זה? הרצון שלך. כל מה שאתה מבין, מי מבין? הרצון. מי מבין? הרצון. מה זה רצון? חיסרון, מה זה שכל? הבדל בין חיסרון ליתרון. רצון ושכל זה אותו דבר, קיצור. וזה גם דברים שהסברתי אותם פעם. אלא מה, עד שאתה לא נכנס פנימה ואתה חווה את מה שמדברים איתך, אז אני שואל, בסדר, אז לאט לאט. מה לאט לאט? תראה, יש לנו עד שהמשיך יבוא, לקח לו 3,000, קח עוד 3,000 קדימה. עוד 3,000, אני אעזוב כנראה קודם, אבל יש עוד 3,000 שנה. לא. אני אומר כזה דבר, כי הדברים כבר הוסברו, אבל עד שבן אדם לא יושב, עד שהוא לא חווה את הרצון, חווה את התחושת חיסרון, חווה את היתרון, להבין ששכל ורצון זה אותו דבר. שכל ורצון זה אותו דבר. מה זה שכל? הפרדה של חיסרון ויתרון. מה זה רצון? הפרדה של חיסרון ויתרון. אתה מבין עם הרצון ורוצה עם השכל. רגע, רצון זה... לא, שם תיכנס לזה, אני אומר בעיקר, תיכנס לזה אחר כך. מה שאני אומר זה כזה דבר. אם כבר לרצות משהו, תרצה להבין את הרצון עצמו. תרצה להבין את הרצון, תרצה להבין את הרצונות. להבין את המנגנון שעומד מאחורי המנגנון. עכשיו, מה שקורה אצל אנשים, שהם נגיד, עושים תרגול רוחני, ויכול להיות מדיטציות, וויפאסנות, וסיפורים ועניינים, צומות, ענות סיגופים, אבל הם אף פעם לא מבינים מה עומד מאחורי כל הסיפור הזה. רצון בסיסי, כך סתם, אתה רוצה לשבת, שב. למה אתה רוצה לשבת ולא לעמוד? לא יודע. אז מה עשית? 30 שנה ישבת במדיטציה ואתה לא יודע למה אתה רוצה לשבת ולא לעמוד. אני בא להגיד שזה הדברים שאף אחד לא יודע אותם. כלומר, האנשים הכי חכמים בעולם, פיזיקה, אסטרונומיה, לא יודע מה, ממציאים את כל החלל. אתה אומר לו, למה אתה רוצה את זה ולא את זה? לא יודע. זה לא מוזר. עכשיו, זה לא מוזר שאנשים כאילו באוניברסיטה, דוקטורים, פילוסופים, ממציאים איך להגיע לחלל, איך בחלל ללכת החוצה לטייל,
איך להגיע לשמש, איך לעבור דרך קירות, הכל. מאוד חכמים. הוא אומר, תביא לי סתם שאלה, למה אתה רוצה את זה? למה אתה לא רוצה הפוך? אז הוא מתחיל להיכנס ללופים עם עצמו, והוא לא מצליח לצאת מזה. הוא אומר, למה בכלל יש לך רצונות? מחכי, אני אורגניזמים, נגיד. ולמה אורגניזמים הוא ככה? עם כל השכל של הבן אדם, הוא לא מבין בסיס, לאיפה אני מתקם בבוקר, שאני קם בבוקר, לאיפה אני מתקדם. לאיפה אתה מנסה להגיע? לאיפה אתה מנסה להגיע? לא יודע. אז מה אתה רץ כל כך מהר? תנוח, תסתכל על השמיים. הבנו? צריך לרדת ל... לרדת בכלל, שלא יהיה לך בכלל רצונות. אני לא אמרתי שצריך שלא יהיה לך רצונות. אמרתי שצריך שתבין מאיפה הם באים. שיהיה אפס. אני לא אמרתי, אתה עוד פעם אומר, אני לא אמרתי צריך שלא יהיה לך רצונות. אמרתי, אתה צריך להבין מאיפה הרצונות באים. ואז אתה יכול לבחור האם אתה רוצה שיהיה לך רצונות, וקיום ומשמעות וחיים וכו' וכו', או שאתה מאפס את המנדלון, ואתה גם יכול גם לשחק עם המינונים וכל מיני כאלה. הבנו? נמשיך.